דיברתי עם קרני. היא שמחה בשבילי. בשבילנו, היא אמרה ש... שעכשיו כשהיא בריאה, אז הגיע הזמן שאני אתחיל לדאוג לעצמי ואפסיק לחשוב עליה. הגיע הזמן באמת. אז תעזור לי עם זה. זה בדיוק מה שאני הולך לעשות. אז תעשה כבר. לא מגיע לך מישהו כמוני. מה? על מה אתה מדבר, עומרי? אני גמל באמצע העיר. גמל? עומרי, מה קורה? אני לא יכול לברוח מעצמי. למה אתה צריך לברוח מעצמך? מה כל כך נורא במי שאתה? כי אני זה שלקחת 40 אלף שקל מהקבר. אני זה שניצל את קרני בשביל להרוויח כסף. עומרי! אז זה הטבע שלי. ואת לא צריכה מישהו כמוני בחיים שלך. מה אכפת לי מה אני צריכה? אכפת לי מה אני רוצה. גם אני רציתי את אבא שלי הרבה שנים. וזה רק עשה לי רע. אתה לא אבא שלך. אני ועוד איך כמו אבא שלי. אני בדיוק כמוהו. מישהו שברגע שהיה לו קשה הלך, בגד ושיקר בכל מי שקרוב אליו. אני בדיוק כמו שרן. בדבר אחד אני לא אעשה כמוהו. אני אמכור לך משהו שאני לא. טובה מדי טוב. אני לא אתן לך להתאכזב ממני כמו שאני התאכזבתי ממנו. עומרי, אל תלך. כאן אני בריאה. עכשיו מתחילים החיים שלך. תעופי עליהם.